חולון מתעוררת לבוקר חדש. אגרובנק, קומפלקס המגורים מחדש בלב שכונת אגרובנק הוותיקה בחולון. אגרובנק, משהו חדש קורה במרכז. משהו גדול קרה פה לפני 80 שנה. חלוצים בעלי חזון מייסדים את שכונת אגרובנק תוך מטרה ליישב את דרום גוש דן. מיקומה האסטרטגי של השכונה בין מקווה ישראל הירוקה לרחוב סוקולוב המרכזי הופך אותה ללב הפועם של העיר. חולון היום, הממותגת כעיר הילדים של ישראל, עיר צעירה, יפהפייה ופורחת, אשר חרתה על דגלה השקעה בחינוך, בתרבות ובעיצוב. אגרובנק שומרת על צביונה הייחודי כמרכז הוותיק והאיכותי של העיר. לראשונה מזה עשרות שנים, לב העיר מתעורר לבוקר חדש, עם קומפלקס מגורים חדש, 430 יחידות דיור, במתחם מגורים המתוכנן בקפידה, ומציע איכות חיים יוצאת דופן. קומפלקס המגורים, מתחם פרטי בלב העיר, מאפשר אווירה אינטימית ופסטורלית, במרכזה של העיר התוססת. בעלי השליטה בחברת לוינסקי עופר בנו אלפי יחידות דיור ברחבי הארץ. ניסיון עשיר, יציבות פיננסית והאחריות הכוללת כיזמים ובונים מאפשרים ללוינסקי עופר להקים את הפרויקט הגדול ביותר שנבנה אי פעם בחולון. הקומפלקס החדש ממוקם בסמוך למרכזי התרבות, החינוך, הבילוי והתעסוקה בעיר, ונגיש לצירי התחבורה הראשיים במרחק של 7 דקות נסיעה בלבד ממרכז תל אביב. פיתוח סביבתי לאורך רחוב חנקין שיבוצע על ידי העירייה יחדש את פני כל המתחם. הקומפלקס מציע תמהיל דירות מגוון שלא היה כמותו בחולון. מבחר גדול של דירות פנטהאוז. דירות גן מפנקות. ודירות בנות 2, 3 ו4 חדרים. הדירות מרווחות, כוללות מערכות בית חכם, מרפסות שמש, חניות תת-קרקעיות ומפרט פנימי עשיר ומוקפד. אגרובנק, מיקום אסטרטגי, איכות חיים, יופי, עתיד. אגרובנק, משהו חדש קורה במרכז.